אני רוצה לעבור לנושא שני בתוך שיעור הסיכום הזה ולשאול לאן פליה של המחשבה היהודית עכשיו. זה כמובן שאלה שהיא מאוד ספקולטיבית, כי מה טומן לנו העתיד ואיך הוא נראה ומה זאת יצירה יהודית עתידית או עכשווית, קשה לדעת, אבל אולי קווים שאנחנו רואים שהולכים ומתהווים ואתגרים שהולכים ונוצרים. כשאנחנו פונים לחשוב על השאלות של לאן פניה של המחשבה היהודית בהווה, בעתיד, אחד האופנים להעמיד את השאלה הזאת זה להגיד, טוב, אמרנו שמחשבה יהודית היא בעצם בהרבה מובנים תוצר של תמורות היסטוריות משמעותיות, מפגשים עם הקשרי מחשבה אחרים. האם העולם העכשווי מזמן לנו גם הקשרים היסטוריים אחרים וגם הקשרי מחשבה נוספים שהם שונים במהותם מהמודרניות. הקדשנו את כל החלק השלישי של המבוא הזה למחשבה יהודית מודרנית. והאם אנחנו ניצבים באיזה מצב אחר, שונה מהמצב המודרני, שיכול להבטיח או יכול להצמיח כיווני מחשבה אחרים, תפיסות אחרות, יצירה מסוג אחר, אתגרים אחרים. אני רוצה בעצם לסיים את הקורס בשאלה הזאת, באותה מחשבה יהודית שהקורס לא יכול לדבר עליה כי עוד לא נמצאת שם. וכשאנחנו מסתכלים על העולם שבו אנחנו עומדים, ויש דפוסים בסיסיים של המודרנית שהולכים ומשתנים מול עינינו, ואני רוצה לדבר על כמה מהם. הראשון, אין ספק שהוא ניכר, זה שמה שאפיין את המודרניות כחילון הולך ומתעצם. אנחנו דיברנו על זה, שהחילון הזה גם מקבל צורות שונות מהעלייה של מרחב ניטרלי, מרחב אזרחי ניטרלי, דרך חילון שקשור בצמיחת המדע, דרך חילון שקשור בביקורת היסטוריוזופית, היסטורית של מקורות הסמכות של העבר, דרך התפיסות האנתרופולוגיות של האיש החילוני, במסורות האלה של ניטשה ואחרים. החילון היה בשר מבשרה של המודרניות, כולל ההשפעה האדירה שלו על העם היהודי, שעובר או שעבר תהליכי חילון מואצים עם המודרניות. אז אחד המאפיינים של המודרניות היה שתהליכי חילון, ובמצב, אם נרצה, נקרא לו הפוסט-מודרני, המומנטום של תהליכי החילון באיזשהו מובן איבדו, המומנטום של תהליך החילון נפסק, או התנופה שלו לא הולכת ומתעצמת כמו שהיה נראה לנו. וכשאנחנו חושבים בעצם למה זה מתחולל, ואנחנו יכולים לתת כל מיני השערות לעניין הזה, אבל צריך לזכור שיש לנו תנועות חילון מאוד גדולות, ואם נרצה יש מהם 3. יש את ההשכלה, יש סוציאליזם, זאת תנועת חילון מאוד גדולה, והלאומיות, לאומיות יהודית במקרה הזה יוצרת מוקד אחר של זהות יהודית, יש לה יחס אחר אל ההיסטוריה, היא באיזשהו מובן מחלנת את מושגי הסמכות וההיסטוריה שלה. התנועות האלה בעצם גרפו, סחפו לא מעט יהודים, אגב, גם באליטות היהודיות. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על ישיבות ליטא, שהאליטה שלהם עוברת תהליכים רדיקליים של חילון, זה או שאנשים מצטרפים לתנועת ההשכלה, או שהם הולכים לסוציאליזם, לבונד, ואחרי זה לקומוניזם, או שהם נעשים ציונים.
והדברים אגב נכונים על תהליכי החילון בעולם המוסלמי. אנחנו שואלים מה הם גורמי החילון בעולם המוסלמי, זה הלאומיות הערבית, שיוצרת מוקד זהות אחר, שבין היתר אגב מי שמחולל אותה הם נוצרים ערבים, שיש להם עניין בזהות ערבית בלתי תלויה ביחס דתי אסלאמי, וגם הסוציאליזם, שהוא תנועה מחלנת בתוך העולם המוסלמי. ואנחנו רואים תופעה מאוד מעניינת, שהדעיכה, גם של הסוציאליזם עם נפילת ברית המועצות, גם של העוצמה של הכוחות הלאומיים, גם הדעיכה של הפרויקט של ההשכלה. הרי ההשכלה הבטיחה קדמה באמצעות התבונה. קדמה הולכת ונמשכת של האנושות באמצעות התבונה, והנה בלב ליבה של יבשת הקדמה באירופה, בלב ליבה של פרויקט ההשכלה, מתחוללת שואה נוראה. העולם הזה מייצר, העולם האירופאי מייצר, מלבד השואה, קולוניאליזם, אימפריאליזם ענק, שמחולל זוועות לא מעטות, וקשה לדבר על פרוגרס, קשה לדבר על רעיון ההתפתחות, שהוא כל כך בשר מבשרה של המחשבה המודרנית. אגב, כשעסקנו במחשבה יהודית מודרנית, אמרנו, הנה תיקח הוגה לכאורה אורתודוקסי, כמו הרב קוק, אחד הדברים שהופכים אותו להוגים כל כך נועזים, זה ההפנמה העמוקה שלו, של רעיון ההתפתחות. העולם מתפתח. כל הזמן נעשה משתכלל, משתפר, נעשה יותר טוב. אין לנו את בעולמנו, נרצה, בתר השואה, קשה לדבר על פרוגרס. כך שהתנועות הגדולות האלה, התנועה של ההשכלה, הסוציאליזם והלאומיות, איבדו את העוצמה שלהם, ולרוב, ופה אני נכנס לאיזה השערה היסטורית, סוציולוגית, אבל אני חושב שיש בה הרבה מן האמת, לרוב העזיבה של הדת היא אל מבנים, אמנם לא דתיים, אבל מבנים שיש להם דפוסים מעין דתיים, אם נרצה, למה אני מתכוון, שהם נותנים לחייו של האדם פשר מעבר לאופק חייו שלו. זאת אומרת, האדם למשל, שעוזב את הנאמנות שלו למסורת היהודית, ואומר ליהדות ההלכתית, המסורתית הקלאסית, ואומר, אני עובר לסוציאליזם, הוא מכניס את עצמו להקשר היסטורי רחב, תנועת גאולה, תנועה מהפכנית, שנותנת למשך חייו פשר במהלך זמן גדול יותר. כך זה נכון בלאומיות וכך זה נכון בהשכלה. כשהתנועות האלה מאבדות את העוצמה שלהן, בעצם תהליך החילון הולך ונחלש. אפשר להגיד שהאלטרנטיבה של החילון העכשווי, אם נרצה החילון הפוסט-מודרני, שהוא כבר לא בתנועות אידיאולוגיות גדולות של המודרניות, היא בנויה על חירות אישית, על אוטונומיה, היא מבקרת את הדת מהכיוון הזה, אבל אין לה את העוצמה של התנועות ההיסטוריות, המכלנות הגדולות של המודרניות. ולכן אנחנו מסתכלים, גם בעולם היהודי, אגב, גם באסלאם, אנחנו רואים שינויים טקטוניים, אם נרצה, בהבנת תהליכי החילון. אגב, כמובן, יש לעובדה הזאת משמעויות פוליטיות, גיאופוליטיות, מאוד חשובות. אז אחד הדברים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם, על מחשבה יהודית פוסט, אם נרצה מודרנית, זה מחשבה יהודית בעולם שבו תהליכי החילון לא מתעצמים כמו שהתעצמו בעולם המודרני. אני רוצה לומר משהו, גם עוד שינויים, אנחנו רוצים לשאול עוד שינויים, אבל לפני שאני נכנס לשינוי השני, אולי פה איזה קו של תנועה אידיאולוגית שיש לה עוצמה מוסרית, היסטורית, מעין ההשכלה ומעין הסוציאליזם. זה הפמיניזם. זאת אומרת, אם אני אומר, האם יש תנועה
שהיא שייכת באמת, היא כבר מראשית המאה, יש לה מאבק אדיר, אולי המהפכה האנושית החשובה ביותר שמתנהלת בלי שפיכות דמים ונוגעת למרקם החיים הבסיסי ביותר. המהפכה הפמיניסטית מייצרת ראייה אחרת של מבנה החברה, של תמונת ההיסטוריה, שהיא, אם הייתי אומר, אם יש איום על הדת הממוסדת, דבר שפעם עשה הסוציאליזם או הלאומיות או ההשכלה, זה היום התנועה הפמיניסטית. אם קאדים או רבנים מאבדים קצת שינה, קשור בשינויים האלה של התפיסות המגדריות. ושאלה מאוד מעניינת בהקשר הזה לגבי עתיד המחשבה היהודית, זה מה המשמעות של הכניסה של הקול הנשי לתוך היצירה היהודית. אנחנו מסתכלים על כל, זה הערה עצובה, שמסתכלים על כל ההגות הזאת שראינו. אין בה קול נשי. זה הגות שתלמוד תורה זה משהו שנתון בידי העולם הגברי, הוא מנהל אותו, הוא יוצר אותו, ויש לנו כניסה, אולי בסדר גודל של מה שקורה בסוף בית שני, כשהתורה עוברת מהכהנים לכל לעם, יש לנו איזה, אולי שינוי ברמה כזאת של כניסה של כל אחר לתוך היצירה הזאת, שאנחנו עוד את הפירות שלו עוד נרצה, וזה יהיה מעניין לראות לאן הוא הולך. מהי יצירה נשית יהודית? בעולם שבו הפמיניזם הוא תנועה מהפכנית מרשימה, חובקת עולם בכל תחומי החיים. אני לא מדבר עכשיו גם כמובן על ההשפעות של התנועה כזאת, על סדרי ההלכה, על השאלות של שוויון בין המינים מבחינת התכנים ההלכתיים המסוימים. אני מדבר על קול אחר, חדש, שנכנס לתוך השיחה הזאת ויכול להיות יוצא. אז זה שינוי אחד שבהקשר ההיסטורי שבו המחשבה היהודית נמצאת. הפסקת תהליכי החילון בהרבה מובנים, העלייה של המרכיב, אם נרצה, התנועה הפמיניסטית בתוך המרחב הזה. אם אנחנו מדברים על שינוי היסטורי משמעותי שבתוכו ההגות היהודית פועלת במציאות שלנו בעתיד, זה מדינת ישראל. צריך לזכור, אנחנו דיברנו לא מעט שעסקנו במחשבה היהודית מודרנית על ההשלכות של הלאומיות היהודית המודרנית על ההגות היהודית. ואיזה השלכות מרחיקות לכת. לחיוב באימוץ ובשלילה ובגוונים שונים של הבנה של האירוע הדרמטי הזה. התנועה הלאומית הזאת הצליחה ביצירת ישות ריבונית, מדינת ישראל, שבאיזשהו מובן היא לא גלות ולא גאולה, שיש לה יחס מורכב לזמן היהודי, ההיסטורי, ושהיא מעמידה את החיים היהודיים ואת ההגות היהודית בפני שאלות, מפגש חדש של העולם היהודי עם ריבונות. יש ריבונות יהודית שצריכה להתמודד עם שאלות של היחס שלה למיעוטים. היכולת למשל של היהדות לעכל לעצמה ערכים בסיסיים של העולם המודרני, של דמוקרטיה, של שוויון, של סובלנות, של פלורליזם. זאת הייתי אומר, אמורה להיות, צריכה להיות, מן הראוי שיהיה אם נרצה. מחשבה פוליטית יהודית אינטנסיבית שקשורה בשינוי המציאות הזאת. האם ועד כמה יכול היהדות לעכל לתוכה ריבונות יהודית וכיצד היא מתמודדת איתה. אז יש פה שאלה מרתקת, באיזשהו מובן המפגש הזה בין היהדות לריבונות היהודית גם יגדיר את עתידה של מדינת ישראל
כמדינה. אנחנו, המרכיבים, בוא נרצה ככה, המרכיבים שמושפעים, שמדברים בשם המסורת היהודית ומכוחה בתוך מדינת ישראל, יש להם משקל, לא איזה עניין זניח. והאופן שבו הם מתנהלים מול הריבונות היהודית יקבע בהרבה מובנים את עתידה של מדינת ישראל, את עתידה של החברה הישראלית. במפגש הזה, אם נרצה, בין דת למדינה. פה אנחנו מחכים, אם נרצה, ליצירה, למחשבה, לרעיונות, שיווצרו מהמפגש הזה. מהי מדינה יהודית בכלל? אני לא מדבר גם האם היא מסוגלת להתמודד עם האתגרים הפוליטיים המודרניים. כן? יהודים בפעם הראשונה בהיסטוריה שלהם, אחרי המון שנים, יש להם כוח, והם בתוכם יש מיעוטים לא יהודים. מה היחס בין העולם של הרוב למיעוט? מה הם התכנים בכלל, אם נרצה, של הסדרים יהודיים שהם כבר מעבר לחיי המיקרו של קהילה, למקרו-כלכלה? האם יש ליהדות כמסורת תכנים פוזיטיביים של תרומה להוויה יהודית ריבונית? זאת שאלה, אם היו שואלים אותי, ותגיד נושא, כן, אנחנו עוסקים מבוא למחשבת ישראל שהייתה. בוא ניתן נושא למבוא למחשבת ישראל שתהיה, או שראוי שתהיה. אין ספק שההתמודדות של ההגות היהודית עם ריבונות יהודית, לא בתור משאלת לב, לא בתור חזון, לא בתור תוצאה צפויה של עלייה של לאומיות יהודית, אלא כעובדה שכבר חיה וקיימת ופועלת. מה ההגות היהודית יוצרת אל מול העולם הזה? המפגש המאוד מורכב הזה. מה שאני אומר, כמו בשאלות, בכל נושא ההגות היהודית שאנחנו עוסקים בו, יש לה משמעות קיומית לנו, ללומדי ומורי ומלמדי המסורת הזאת. פה יש לזה גם משמעות פוליטית מרחיקת לכת. עתידה של מדינת ישראל תלוי אמנם בכל מיני הקשרים גיאופוליטיים מורכבים שבתוכה מדינת ישראל פועלת, אבל בהרבה מובנים הוא תלוי במפגש הזה שבין היהדות לריבונות יהודית. וזה נושא שללא ספק נצטרך לתת עליו את הדעת. אז יש לו, הנה, דיברתי, אנחנו שואלים, תן לנו איזשהו מתווה למחשבה יהודית של העתיד. אני אומר, מחשבה יהודית פועלת בעולם שבו תהליכי החילון הם לא מואצים. המציאות המודרנית היא כבר מוגדרת בצורה אחרת, רעיון הפרוגרס. המודרנה היא כבר לא אותה מודרנה, כולל גם נושא שלא עסקנו בו בצורה עמוקה, השואה. מה התגובה של המחשבה היהודית? ויש תגובה, יש הגות יהודית שהיא פוסט-שואה. איך היהדות, השיטה של הגות, מעכלת לתוכה את השואה. אם שולם אומר שהשבתאות היא תוצר, ועל זה יש ויכוח כמובן בין חוקרי המחשבה היהודית, היא תוצר, היא תגובה לגירוש ספרד, תגובה מושהת, מאוחרת קצת. קבלת הארי, סליחה, היא תגובה מושהת, מאוחרת לגירוש ספרד. יש איזה מיתוס הצמצום הקבלי, הוא תוצר של ההתנסות בעולם ללא אלוהות של גירוש ספרד. השואה היא קטסטרופה בממדים הרבה יותר דרמטיים. כך שהמודרנה היא לא אותה מודרניות, תהליך החילון, תפיסת הפרוגרס, והוויה של ריבונות יהודית עכשווית, עלייה של זרם כמו הפמיניזם. כל אלה, האם הם מייצרים, האם הם ייצרו, איך הם ייצרו הגות יהודית של העתיד. יש גם, ובזה אני אסיים, יש גם שינוי בעולם ההגותי שבו אנחנו פועלים. בפילוסופיה
נרצה, הדומיננטית, שבתוכה השיח היהודי מתנהל, אם נרצה, המחשבה הפוסט-מודרנית, זה לא קל אגב לתאר אותה. חלק ממה שמאפיין אותה זה, אם נרצה, ניסוחים לא כל כך ברורים של עצמה. אבל אפשר לתאר אותה, אם נרצה, בשני עקרונות יסוד שיש להם השלכה על כל מחשבה דתית. וזה שאם נשאל, בוא נגדיר את עיקרון היסוד של הפוסט-מודרניזם כפילוסופיה. ובמה הוא שונה מההשכלה, במה הוא שונה מהפילוסופים הגדולים של המודרניות. וזה השלילה של הנחה, שהפילוסופיה כשיטת מחשבה יכולה מכוח המחשבה לספק בסיס רציונלי בלתי תלוי, שעל בסיסו ניתן לייצר תמונת עולם אובייקטיבית, נכונה, אמיתית וראויה. אני רוצה להסביר את הרעיון הזה. כשמסתכלים על לא מעט מהפילוסופיה המודרנית של ההשכלה, בוא ניקח אדם פילוסוף שיש לו השפעה אדירה על הפילוסופיה המודרנית, דקארט. דקארט כפילוסוף אומר, אני רוצה להתחיל להטיל ספק בכל. זה התחלת נקודת המוצא של הפילוסופיה שלי. אני מטיל ספק בזה שאני רואה אותך, שאני קיים וכו' וכו'. כי אני רוצה להשתחרר מכל הדעות הקדומות, מכל מיני דעות לא נבחנות, שלא בחנו, ואז אני מגיע מתוך הטלת הספק הזה לוודאות בלתי תלויה, והיא הוודאות שאם אני חושב אני קיים, דהיינו, אני לא יכול להטיל ספק בזה שיש מישהו שמטיל ספק. ואם אני מתחיל בנקודה הזאת, הוודאית, הבלתי תלויה, המשוחררת, הרציונלית, על בסיסה אני יכול לבנות תמונת עולם מוצקה, יצוקה, ראויה. ויש פילוסופים מודרניים שלא יתחילו ברגע הוודאות של התודעה העצמית, אלא יתחילו למשל פילוסופים כמו לוק, ברקלי, מה שאנחנו מכנים הזרם האמפיריציסטי בפילוסופיה, יתחילו בזה בנתון חושים. בוא נבנה, יש לנו נתוני חושים ודאיים, אנחנו רואים, שומעים וכו' וכו', יש לנו תצפיות שאנחנו יכולים לברר אותן כאמיתיות, אנחנו נתחיל מנתוני החושים, על הבסיס הזה של אינדוקציה מנתוני החושים, של תופעות שחוזרות, נבנה מדע, והמדע הזה יהיה לו איזה בסיס ודאי, שהוא לא תלוי במסורות פרטיקולריות, היסטוריות, בדעות קדומות וכו' וכו'. יש איזה ניסיון, אפשר לאפיין לא מעט מהראשית של הפילוסופיה של ההשכלה, כניסיון לייצר נקודת מבט, התחלה בלתי תלויה, אם נרצה, מנקודת מבט פני האל, שעל בסיסה ניתן לבנות איזו תמונת עולם רציונלית. אגב, הדברים האלה נכונים לא רק במדע, אלא גם באתיקה, בכל התחומים. כן, אומר הפוסט-מודרניזם, זה נכון לא רק על הפוסט-מודרניזם, אבל לא מעט מהזרמים הפילוסופיים של המאה ה-20. הוא אומר, אין דבר כזה, נקודת התחלה בלתי תלויה. ניקח משפט כמו אני חושב, אני קיים. הוודאות הראשונית של דקארט, הבלתי תלויה, יגידו פילוסופים של הלשון. כדי להגיד משפט כזה, אתה צריך לדעת המון. אתה צריך לדעת מה זה קיים, מה זה אני, מה זה חושב. עצם האפשרות שלך למבט כזה, היא בזה שאתה נוכח בתוך מתווה לשוני, שמאפשר לך את האמירה הזאת, שיוצר למשל יחסים של נושא נשוא במשפט הזה. אגב, על כל מערכת הלשונית הזאת, אם נדבר על ויטקנשטיין בטרקטטוס, על כל מערכת הלשונית הזאת אתה לא יכול להתבונן מבחוץ, כי כל התבוננות שלה יהיה בתוך השפה. מה שאתה יכול לעשות זה לבדוק את המעטפת הלשונית, אבל אתה לא יכול לקיים חשיבה על השפה, בשפה, מחוץ לשפה. דהיינו, יש ערעור
על ההנחה שיש איזו התחלה בלתי תלויה, וזה נכון גם אגב על נתוני חושים. זאת אומרת, ההנחה שיש לנו תצפיות בלתי תלויות היא מאוד מורכבת. אני יכול להגיד, תצפית היא תלויה תיאוריה, מה מכל נתוני החושים אתה מזהה כרלוונטי, מה הם אמצעי המדידה שלך, איך אתה מנסח מהם איזושהי הכללה, כל הבעיות האלה. אבל אם נרצה להגיד, הפוסט-מודרניות בעצם מצמצם את גבולות יכולת המחשבה להשיג נקודת התחלה רציונלית בלתי תלויה. ומכאן אנחנו עוברים, אם נרצה, לעובדה שמה שיש לנו זה נרטיבים, זה הבניות, אבל בעצם, אם נרצה, פילוסופיה פוסט-מודרנית היא מכה ניצחת לכוח של התבונה לייצר ידע ותמונת עולם בלתי תלויה. אני אומר, זה לא הנחה רק של הפוסט-מודרניסטים, זה הנחה של לא מעט מההגות הפילוסופית העכשווית. אם נגיד, אם נרצה להיות יותר פוסט-מודרניים במובן הצר של המילה, וניקח הוגה פילוסוף פוסט-מודרני כמו פוקו, מישל פוקו, אנחנו נגיד שיש עוד משהו, שמה שמאפיין את ההנחה הזאת, או מה שמוליך את ההנחה הזאת, שיש בפנינו יכולת לנקודת מוצא רציונלית בלתי תלויה, זה בעצם כוח. זאת אומרת, יש מהלך כוחני באמת הזאת. כי אתה בא עכשיו ואתה אומר, תראו, כולכם מייצגים מסורת כזאת ואחרת ואחרת, ויש לכם את הדעות הקדומות של העולם שלכם. אנחנו פה מייצגים עולם בלתי תלוי, את האמת. ויש פה איזה כוחנים, מה שנותן גב או צידוק מוסרי או אידיאולוגי לקולוניאליזם, זה בדיוק ההנחה שאנחנו מדברים בשם איזושהי אמת לא לוקלית, אמת בלתי תלויה וכו'. יש גם, בוא נרצה, הקשרים בין ידע לכוח. עכשיו, כמובן היינו יכולים לדבר על מרכיבים נוספים של המחשבה הפוסט-מודרנית, ויש בהם הרבה וגוונים בתוכה, אבל יש פה תוצאה מאוד מעניינת, שאולי היא משנה את כל מעמדה של הדת. כי ברגע שטענת כפילוסוף שאין איזו נקודת מוצא בלתי תלויה, בעצם אפשרת לדת להתפתח, אם נרצה, כמעט בלי חיכוך. הייתי אומר, פרדוקסלית. אפילו אם אנחנו מתייחסים ביחס למחשבה יהודית בימי הביניים. מה זה סעדיה גאון? מה זה הרמב"ם? אנשים כאן, הם אמרו, יש דבר כזה שנקרא מדע ותבונה, ויש לו מטאפיזיקה, והמטאפיזיקה הזאת בנויה על איזה שהן הנחות. ואנחנו צריכים לתת דין וחשבון, המסורת שלנו צריכה לתת דין וחשבון לתבונה. היום, בעולם פוסט-מודרני, ושוב אני אומר, יש כמובן ויכוח על הפוסט-מודרניזם עצמו, אולי גם היא איזה מין תופעה חולפת, אבל עדיין. הפילוסופיה היא עוד נרטיב, בין נרטיבים אפשריים שונים, ואיזה מין פריחה של אפשרויות של שיחה דתית ללא חיכוך. אם נרצה, הדת איבדה את האויב או את המתחרה הגדול שלה, שאפיין אותה מימי הביניים לתוך העולם המודרני וכו' וכו'. זה יוצר גבולות הרבה יותר נזילים, אגב, של ספקטרום שלם, של נרטיבים, של ניו אייג', שבו אנחנו מתנהלים בעולם שאין לו נקודת עיגון חיצונית שמשתמש כביקורת מולו, שכלפיו היא צריכה לתת דין וחשבון. אגב, הצד האחר של זה, שהוא מאוד מעניין, זה שהפוסט-מודרניזם גם שולל מהדת עצמה, וזה לא טריוויאלי, את האפשרות לדבר בשם
מושא טרנסצנדנטי, בלתי תלוי, משוחרר, אמת מוחלטת וכו' וכו'. זאת אומרת, לקראת סוף השיעור נשאל, מהי הגות יהודית פוסט-מודרנית? איך היא נראית? יש לה התחלות. האם היא תיראה אחרת? האם היא תיפתח לכיוונים שונים? הפוסט-מודרניזם מצד אחד משחרר אותה, מצד שני דווקא קצת כמו, אם נרצה בחינוך של ילדים, הוא מותיר לה מרחב פתוח מדי, מרחב נטול חיכוך. יש גם שאלה כמובן בפילוסופיה עצמה, האם, או תגובת נגד אולי לתמונה הפוסט-מודרנית, שנצטרך לראות אם היא טובה ואיך היא מתהווה. כך שמה שעשינו עכשיו באמת בהערות סיום, שהן נגזרות מהנחות היסוד של הקורס הזה. דהיינו, הגות יהודית צומחת בין היתר ממשברים היסטוריים, מתמורות היסטוריות שבתוך ההגות הזאת מתחוללת. היא גם מתפתחת ונוצרת ממפגש עם עולם השקפה, פילוסופיה והגות שבתוכה היא נטועה ושמולו היא מנהלת שיג ושיח מורכב. היות ואלה היו הנחות היסוד של הקורס הזה. אנחנו אומרים לעצמנו, האם משהו פה משתנה? והאם השינויים האלה עשויים לחולל יצירה יהודית בכיוונים אחרים? אני דיברתי על כמה מהם. כן, דיברתי על הפוסט-מודרניות של אובדן המומנטום של החילון, העלייה של הקול הנשי כחלק מהותי מהתרבות האנושית, דבר שלא היה בהרבה מובנים במחשבה היהודית שלפנינו. הקיום של ריבונות יהודית, קיום נמשך, 60 שנה, כבר קיום נמשך של ריבונות יהודית. וזה בהקשר של תמורות היסטוריות, ואם נרצה תמורה הגותית, זה הפילוסופיה הפוסט-מודרנית, כמה שלפחות ניסינו לאפיין אותה בצורה הראשונית שלה. אלה, הייתי אומר, ערעורים, קווים, למבוא למחשבת ישראל של ההווה ושל העתיד. וכל זה, אם יעשה, הוא יעשה אולי גם מי מתלמידי הקורס הזה יהיו חלק מהיוצרים של העולם הזה, לא רק מהלומדים שלו. הוא יעשה מתוך שיחה עם כל העושר הזה, שאני מקווה שלפחות מקצתו הצגנו במבוא הזה של המסע של המחשבה היהודית עד לימינו.